בסוף האלף הקודם הציגה הונדה את ה-HRV והמציאה קטגוריה חדשה. רכב פנאי קטן, אופנתי, קליל, שמכוון הרבה יותר לכביש מאשר לשטח. אבל אחרי זה, ב-2006, פשוט נטשה את הקטגוריה הזאת של רכבי פנאי קטנים. רק עכשיו, 10 שנים אחרי, היא חוזרת לקטגוריה הזאת שעלתה ופרחה בכל העולם עם ה-HRV החדש. זה אחד מהכלים הגדולים ביותר בקטגוריה הזאת, אבל הוא גם אחד היקרים ביותר. יצאנו לבדוק האם יש לו את מה שצריך כדי להצדיק את המחיר הזה. ג'רווי, מנוע 1.5 ליטר, 131 כוח סוס, יחד עם תיבה רציפה יעילה למדי, מספק ביטויים בריזים. אין תלונות בגזרה הזאת, אבל הוא רועק יחסית, מעט גש, ותקשיבו כמה רע שהוא עושה, שבסך הכל רוצים קצת להעיד. מצד שני, שיחת הדלת טובה למדי. במתאר פרברי, מהעבודה, הביתה וחזרה, קיבלנו 12.5 קילומטר לליטר. בנסיעות בין עירוניות רגועות יותר, הגענו אפילו ל-15 קילומטר לליטר. ה-HRV הוא בעל כיס הגלגלים הארוך בקטגוריה, 261 סנטימטר. זאת אומרת שבסך הכל, במימד האורך, יש מרווח טוב, לברכיים ולרגליים. אבל זה נכון קצת פחות למי שיושב ליד הנהג. שם, מצד אחד, יש את הבליטה של מלכל הדלק, שנמצא מתחת למצב הקדמי, ומצד שני, אין הרבה מקום לפתות רגליים קדימה. ה-HRV מציע נוחות נסיעה טובה יחסית. אמנם על סיבוכים קטנים, קצים, הוא לא ממש מתקדם, אבל באופן כללי הוא מגהק טוב את מהכביש, תופג יחס, גם גלים בכביש מהיר, גם בליטות בכביש עירוני. אבל המקרים היפים האלה לא אוהבים מנוסים גבוהים. הוא קצת מהר מדי על כביש גלי, והם מתחילים להתאגר. שעה נוסעים של ה-HRV, עשוי טוב ביחס לקטגוריה הזאת של כלי פנאי קטנים. יש כאן קצת חומרים ריקים, יש עיצוב נעים, מסכים יפים. סך הכל אין כאן תחושה של כלי זול, אלא בהחלט כלי נעים. מבחינת אבזור, אין תלונות מיוחדות. יש לנו מערכת למניעת תאונה שיודעת לעצור עצמאית במהירויות עירוניות. יש לנו כאן בקרת אקלים, לא דבר מובן מאליו בקטגוריה הזאת, ויש אפילו מושבים מחוממים. תכנון התאים בקונסולה המרכזית בהחלט מתוחכם. יש מחזיקי כוסות שנפתחים בשליפה. אפשר לפתוח פה עוד תא לעומק ולהפוך את זה לתא לבקבוק. יש לנו כאן תאים נוספים. אבל חסר לנו מקום נוח לשים את הטלפון. המקום היהודי, פה למטה, שם גם יש את חיבורי ה-USB, קצת רחוק מהעין וגם לא מואר, מה שהופך את הניתוק והחיבור ל-USB למשל לבעייתי בתנאים חשוכים. תא המטען גדול למדי, בעל מבנה שימושי ואפילו מרופד כולו, מה שנותן תחושת איכות. אבל הכיסוי שלו לא ממש רציני. ה-HRV הוא אחד מכלי הפנאי הקטנים הטובים ביותר. אמנם המנוע קצת רועש והוא לא הכי דינמי, אבל הוא מרווח, מאובזר היטב, צריכת הדלק נמוכה ואפילו הביצועים נאותים. ובכל זאת, קשה לנו להצדיק פער מחיר של 10,000 עד 20,000 שקל מול מתחרים טובים בקטגוריה הזאת, כמו אופל מוקה, שברולה טראקס ואפילו סניונג טיבולי. אם אתם רוצים פרטים נוספים ואת כל המפרטים של ה-HRV, אתם מוזמנים להיכנס אלינו לאתר. ועד אז, תנו לנו לייק.